שבת שלום, איסלסלג. היום אני אלמד אתכם איך לעשות לישפון. ראשית, נסביר, ואחר כך אדגים. אחר כך, את שניהם ביחד, ננסה. קודם כל, יש להיעמד ולעבור למצב האקספוז'ר. בו אני מסתכל לא אל הליים, אלא הצידה ממנו 90 מעלות. אחר כך, לקפוץ ראש קדימה. ברגע שאני נופל, אני עם הראש למטה, סביר שאני אגיע למצב של ישיבה למטה. אם לא, אז עוד פעמיים שלוש. ברגע שמרגישים את הלישפול, ואתה מתחיל לעלות עם הליש, הליש יהיה מולכם, יהיה מאוד מאוד קל לראות איפה הוא, וכל מה שצריך לעשות, טיפוס עם האדם ולתפוס את הליים עם שתי ידיים. ולא לנסות עם יד אחת, זה מאוד מאוד כואב. שתי ידיים. אם יש יד אחת, עדיף לעזור. עכשיו להדגמה.